הנה אנחנו, הישראליות. בצד אחד ישראל הדמוקרטית. בחודשים האחרונים היא נאבקת על שלטון החוק, חופש, שוויון והגבלת השלטון. המחנה השני הוא של ישראל שתובעת עליונות יהודית, החלשת מערכת המשפט וחופש הביטוי, צמצום זכויות אדם ונטרול מנגנוני פיקוח על פוליטיקאים ועל הממשלה. ויש עוד קבוצה של ישראלים וישראליות שלא נמצאים על המדרגות הנאות וגם לא בשום תמונה קבוצתית ישראלית אחרת. הדרך היחידה של הציבור הישראלי שחפץ במדינה בעלת אופי דמוקרטי ושילוב הכוחות של החברה האזרחית בין יהודים לערבים. עכשיו אתם רוצים אותנו, עכשיו חשבתם עלינו, כל מה שעברנו במדינה הזאת, איפה היית? אף אחד לא בא והגיע איתנו. אנחנו כולנו באותה סירה, כולנו שוקעים ביחד לים. אנחנו צריכים להיאבק, יש לנו ברירה. כמו שאמרה מישהי, אני דואגת לילדים שלי. ואני נגד שיבורכים הארץ, זה הארץ שלנו, חייבים להיאבק עליה, לשער פה. אפילו להגיד עכשיו, הנה האישה הזאת אומרת, מי רוצה לדבר? אם יש לי הרבה מה לדבר, אני אומרת, אני חושבת כל פעמים. אני מאוימת, ואני חושבת פנים, ואני לא יהודיה, והעוד שיהיה יותר מדבר, יש פה, ועוד מפחיד, עוד מפחיד אותנו. זה מה שקורה לנו, כמדינה שבאת. אין לנו מוצא לכם, כי אנחנו מפחדים. זה לא חשוב לנו בגלל זה. לא חשוב לנו את המקום, נכון. חשוב לנו ועד איך. ועוד דבר שאנחנו קוראים לדמוקרטיה, אז כאילו המצב לפני המחאות, אז האם היה בפועל דמוקרטיה לחברה הערבית? זאת שאלת השאלות. בצערים הבן שלי, כל הזמן הוא גר בתל אביב, כל הזמן בשישי הוא אצלי, בשבת בערב, בצהריים הוא נוסע, משתתף. אין מנהיגים שיחיו אותנו, אבל באופן פרטני, כן. גם אני עצמי הלכתי להפגנה בחיפה, ועוד אמרתי, מה אני עושה פה? היה דוקטור סבת אבו ראס מדבר שם, היו גם כן כמה אנשים, ואז כולם יהודים, כולם עם גלי מדינת ישראל, ואיפה אנחנו? אנחנו לא נמצאים. את התחושה של אי שייכות לכל ההפגנות שקיימות פה, זה מה שהחברה הערבית מרגישה היום. חלק מהערבים כן רצו להשתתף בתחילת המחאות. רצו לבדוק להם מה הם יגידו, וכאילו... אם אתם רוצים דמוקרטיה לכולם, אז שתנו גם לערבי שיגיד מה שהוא רוצה. כאשר אנחנו מדברים על המילה דמוקרטיה, זה שם מאוד גדול, אבל אנחנו קודם כל מדברים על שוויון של כל האזרחים וזכויות של כל האזרחים, אותו דבר יהודים וערבים. ואף אחד לא עושה טובה לאף אחד אחר. לא היהודים לערבים ולא הערבים ליהודים. הזכויות הן שוות, הן חייבות להיות שוות, וחייב להיות לזה ביטוי פוליטי, אחר כך חוקתי של מדינת ישראל, כולל שינוי חוק הלאום. כשאנחנו רואים מה הממשלה הרעה הזאת עושה בגדה המערבית, אנחנו ראינו את חווארה, אנחנו רואים מה הסמוטריץ' הזה, מה הוא אומר. אני חושבת שככל שבמקביל להפיכה המשטרית, המצב בשטחים הולך ונהיה יותר גרוע, יותר ישראלים מתחילים להבין שזה קשור אחד לשני. שלא תהיה לנו כאן דמוקרטיה בלי לגמור את הכיבוש הזה.